כבר אין לי קול. בוקר טוב, שלזינגר. בוקר טוב, שרון, מה קורה? מי אתה כועס הבוקר? לא כועס, ברוך השם, מבסוט מהחיים, מה שלומך? בסדר, בסדר גמור, איך אתה? אני גם, תודה לאל, 28 שרים ושישה סגני שרים, מצטרף מחרך כלבי כסגן שר החינוך, בלי סמכויות, בלי עבודה, עם עלות של 2.5 מיליון שקלים אתה מצייץ, תקווה חדשה עם 6 מנדטים, הצליחה לדאוג לג'ובים ל-15 חברים, לממשלת היתרוגים, הכל מותר. יהודה שלזינגר, תודה שדיברת איתנו. תודה רבה, יום נפלא שיהיה לכם. לא, זה לא יאומן, באמת, זה פשוט לא יאומן. אתה יודע, מעבר לעובדה, עזוב רגע את הפרת ההבטחות, עזוב רגע לשים פס על כל מה שאמרתם, עזוב את ה... אתה יודע מה הסיפור? זה הגיבוי התקשורתי המדהים שהם מקבלים. זה לא פותח שום פאנל, זה לא פותח, זה לא צועק במהדורות. אתה יודע, זה פשוט לא יאומן, זה פשוט לא יאומן. אם זה היה ממשלה אחרת, אם זה היה ממשלה קודמת, והיו מייזים לשים איזשהו סגן, עכשיו אתה יודע מה, אני קונה את מה שיאיר לפיד אמר. תמיד התחנו את זה מולו בישיבות עשייה ביום שני, ואמרנו לו, ממשלה מנופחת, אתה רצית 18, יש 28, ותמיד הוא אמר בהתחלה, אין מה, אני לא אוהב את זה, אני לא גאה בזה, נכון, כמו החיקוי שלו וזה, אבל אין מה לעשות, זה התשלום שצריך להרכיב קואליציה. אבל אתם חצי שנה בתוך הקואליציה, מי יפרק אותה אם יצחק מאיר הלוי לא יהפוך לסגן שר חינוך? מי? מי יגיד, חבר'ה, זהו, עד כאן, חייבים לפרק את הממשלה? הרי זה בלוף, זה שקר, הרי נכון? מה נשאר להם לעשות? פשוט למנות, למה למנות? זה אותם אנשים שדיברו גבוהה גבוהה על הקופה הציבורית, כן? בוא נזכור, לא מזמן. כדי לדאוג לג'ובים, ויש מאחורי הדבר הזה שמות. הבוקר, בישיבת הממשלה, נפתלי בנט, יאיר לפיד, מרב מיכאלי, גדעון סער, ניצן הורוביץ, כל אלה, בכלי הזה שנקרא גוגל, וכל אחד יכול לעשות את זה. תכתבו את השמות האלה ותוסיפו ממשלה מנופחת ליד. לכל אחד מהם יש אין ספור התבטאויות מהזמן שלהם באופוזיציה. מאוד, תחזור רגע על השמות, איפה עשית גוגל אני מניח. עשית גוגל ככה, נפתלי בנט ממשלה מנופחת, יאיר לפיד ממשלה מנופחת, גדעון סער ממשלה מנופחת, מרב מיכאלי, ניצן הורוביץ, כל אחד תעשה את הנפרד. אתה תמצא התבטאויות שלהם מהזמן שהם היו בפואזיציה, מהאופוזיציה, איזו ממשלה. גדעון סער זה הכי מעניין אותי הבוקר בגלל הסיפור של אלה חסון, שדרך מקורבו הוא נותן הוראה לבזבז את כל כספי הקשר עם הבוחר ולא להשאיר יתרה חלילה שלא יחזור לקופת המדינה. זה פשוט, באמת, אתה יודע, לא יאומן. אני מודה לך שהקשבת לי הבוקר הזה ופרקת, ספחת לי את הפסיכולוג. הנה, הקמנו ממשלה מנופחת וקיבלנו קטטה יומיומית. גדעון סער, נזהר מלהשים אך מותח ביקורת. ממשלה מנופחת, שחיתות. סער, לא נכון להקים את הממשלה הכי מנופחת במשבר הכלכלי הקשה. גדעון סער, לא להקים ממשלה מנופחת בעת משבר כלכלי. סער, לא נכון להקים ממשלה מנופחת. תגיד, מה, הם חושבים שסתם מגיעים לאפס מנדטים בסקרים? נגמר הסיפור, הציבור לא סולח יותר למי שמספר סיפורים ועושה הפוך. נגמר, הימים האלה נגמרו, אתה תראה בבחירות הבאות, לפי דעתי, אתה תראה את המפץ הגדול. ותחשוב על זה, שמעבר לתפקיד הזה ספציפית, קודם כל סוגיית החוק הנורווגי, שהם הכניסו 3 אנשים, בסדר. עכשיו הוא נכנס, הוא גם בסדר. מה שאנשים לא יודעים זה שלפחות 15 אנשים מהרשימה עד מקום 32 כן. קיבלו שם תפקידים. עכשיו, לא רק, לא רק 9 ח"כים האלה, יש מנכלים של משרדים ועוזרי, כל מיני תפקידי פקידות שהגיעו לשלטון. 6 מנדטים, 15 ג'ובים בממשלה, זה פשוט בממשלה ובמשרדים שלהם, זה פשוט לא יאומן. הישג מטורף מבחינתם, ואנחנו, אתה יודע, ימשיכו להתעסק בדברים אחרים, זה הזוי. בסדר, תשמע, אם בסוף הציבור בא חשבון בקלפי והזיכרון הציבורי כאן יתארך טיפה, אז ברוך השם הכל בסדר. כי אלה הדברים הכי בסיסיים שמעניינים את האנשים. אנשים לא אוהבים שמזלזים בכספי המיסים שלהם, אתה יודע. שלזינגר, היה לי לעונג, תודה רבה והמשך יום טוב. בוקר טוב, שרון, שבוע טוב לכולם.